provate il mouse di Sonic, se non sono Sonic, vedete uscire di Sonic, poi c'è Sonic e Beyblade, che è un zico Beyblade, hai, a che non ti ricordi, c'è Lama, e Razzia Bote e Drago, c'è Drago, il possessi, c'è il Beyblade, il possessi, per fare il Beyblade così, il Beyblade c'è il Shiga, il Beyblade c'è, מסתובב עם היד, הוא מסתובב בבלי הזה, והוא ממש חזק שמסתובב עם היד. טוב, בוא נעבור אליי גם בלי בשביל הסדרה שלנו. אני אמרה לסוס את גם בלי בלי. טוב, נראה, בוא נראה מי היה לגמר. נתחיל ראשון איתו. אני לא יודע איך קוראים לו. תכתבו בדברים, אני יודעים איך קוראים לו. אגב, ואז הוא לעשות לייק, להשם מאוד, להפיק את הפעם ויותר לגופה. ותראו, אותו אני לא יודע איך קוראים לו, תכתבו בדברים, אני יודעים איך קוראים לו. זה לא השפיץ המפורי שלו, כשהחלפתי את השפיץ לכולם, זה לא השפיץ המפורי, כשהזמנתי את השפיץ משהו יותר חזקים, ראיתי גם... הוא מזלר, הוא עלו בגמר. טוב, הוא בגמר חבר'ה. הוא בגמר. טוב, עבור לבי לבא שלנו. בבא שלנו יש סקליוס מרבית. הוא ממש מתרזי את זה. זה הסקליוס הם קוראים עם השפיץ של... לונה מונה רביעית, בואו נעבור לבא הבא שלנו, הבא שלנו הוא יהיה לונו, נייטנר לונו, זה לא השפיץ המקורי של נייטנר לונו, כזה שפיץ מצד שפיץ יותר חזק, הוא לא עולה לגמר, כי הוא מצליח את המשגע אבל לא ממש. רק הוא רק יותר משגן על מכות, אבל אני להזיז אותו. הוא לא עולה לגמר. טוב, עבור לבלי הבא שלנו. הבא הבא שלנו, הוא יהיה... מי הוא יהיה, מי הוא יהיה? אה, כן. הבא הבא שלנו, הוא יהיה הוא. הוא בלי משביל הפורי שלו. הוא ירד את המשגר, לא, הוא לא כזה ירד את המשגר כזה, הוא ירד את המשגר, הוא לא ירד את המשגר, בואו נעבור לבלי האחרון שלנו, נעשה עוד סיבוב, ואחרון שלנו יהיה, נעשה לה, היי בואו. אני חושב כאילו, אני חושב כאילו, אבל עשיתי משגע, אבל לא נחשב כאילו. טוב, עבור לבלי הבא שלנו. טוב, הוא צריך להזיז. נבוא, בשמור השם מהר, נעבור לבלי הבא שלנו. סקליוס. כן, זה יהיה להזיז. זה כאן רק עוד טוב, טוב, עד שני אלה. הוא סקליוס, סקליוס מונה רביעית, הוא היה בלי שהיה גם, וגם הוא עד שני אלה, שני אלה, מבלעים, הוא סקליוס והוא, רגע, שני, שני אלה, רגע. שני אלה, כמו שאתם רואים, הם הבלויים שניצחו פה. טוב, יאללה בואו לעשות לייק, לשם לרוץ, להפיץ את הפרומו ואת כל התגובה. טוב, יאללה, ביי חבר'ה.